שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigo.tv. אנו ממשיכים יחד עם אוריאן, מאור, עדן ונוי בפתרון מבחן מפמ"ר לכיתות ט' במתמטיקה לרמה הרגילה בתשע"ג. המבחן היה כזה, הגענו לעמוד האחרון, עמוד 5. קבלן רוצה לקנות חלקת אדמה, התנאי שלו הוא שהיחס בין השטח הירוק הקיים כיום לבין השטח המיועד למגורים יהיה 3:4. בשאלות לפניכם השטח הכהה מייצג את השטח הירוק, והשטח הלבן מייצג את השטח המיועד למגורים. א', אילו מהשטחים הבאים עונים על התנאים של הקבלן, הראו את דרך הפתרון. שטח ירוק זה בעצם השטח הכהה, לבין השטח המיועד למגורים זה 3:4, שימו לב. מה מתאים? 3 זה כאילו המקום לבינוי או חלק הירוק? איפה? לא הבנתי. הכהה זה המיועד למגורים. מה זה המגורים בעצם? השטח הלבן, בסדר? אז בואו נשים לב כאן, אנחנו רואים שהשטח הלבן הוא רק יחידה אחת לעומת 3, נכון? אז כאן אנחנו יודעים שהשטח הירוק 3 יחידות, נכון? 3 משולשים למשולש אחד. אז היחס זה בעצם 3:1. עונה על התנאים של הקבלן? לא עונה. על תנאי הקבלן. בואו ננמק כאן שבריבוע, אגב לא כתוב לנו בהכרח שזה ריבוע, אז נניח שזה מלבן, כתוב לנו במלבן. במלבן, נכון? האלכסונים מחלקים את השטח ל4 שטחים שווים. הגיוני? כן. לא. האלכסונים מחלקים ל4 שטחים שווים. זה נניח שטח 1, זה 2, זה 3. כאילו 4... למה? במלבן הם בהכרח חייבים להיות 4 משולשים שווי שטח. יכול להיות שטח, אבל לא שווים. עם אותו שטח. שים לב, גם אם זה קצת אחרת והם לא יהיו חופפים, צריך לדעת שתיכון מחלק את המשולש לשני שטחים שווים. בסדר? זה סוג של תכונה, אתם יכולים לכתוב את זה כאן, אני לא חושב שאתם תרצו מעבר לזה להוכיח. כאן אנחנו רואים ש-AE ל-EB זה 3:4, נניח 3x ו4x, ואנחנו רואים שהגובה הוא למעשה זהה. אז אנחנו יודעים שהשטח הירוק חלקי השטח הלבן שווה. השטח הירוק זה 3x כפול h, והשטח הלבן זה 4x כפול h, נכון? ולכן קיבלנו 3/4, שזה באמת 3/4. אז שטח א' עונה על דרישות הקבלן. נכון? מובן עד לכאן? הלאה. בעירייה הציעו לקבלן שטח שצורתו ריבוע, כמתואר בסרטוט. E היא נקודת אמצע של AB, אוקיי? זאת אומרת זה שווה לזה. F היא נקודת האמצע של DC, כאן. ו-AF ו-DE הם אלכסוני המלבן AEFD, ואומרים לי ש-BG ל-GC זה 3:1. בסדר? זה 3x וזה נניח x, בסדר? האם השטח עונה על התנאים של הקבלן, כן או לא? אם עניתם כן, נמקו. עכשיו מה שצריך לשים לב זה קודם כל ברור לי במלבן שהשטחים הלבנים הם חצי והשטחים הכהים חצי, נכון? אז קודם כל נכתוב כאן במלבן AEFD, שטח
הלבן והכהה, והשטח הכהה, שווים בגודלם לחצי משטח המלבן. מאור, זה בדיוק מה שאמרתי קודם, שים לב, המשולשים כאן הם לא באמת חופפים, אבל השטחים שווים. השטח הזה כאן שווה לשטח הזה. כן. אוקיי? למעשה אפשר להוכיח את זה בצורה כלשהי, להוריד כאן גובה. איך אתה יודע שהם כאילו שהם שווים? שווים? זו תכונה. זה תכונה אבל מאוד מיוחדת, בעצם צריך להוריד כאן גובה, בסדר? אני יודע שהצלע הזו שווה לצלע הזו, נכון? הגובה הוא משותף, נכון? בואו נכתוב את זה כאן אם אתם רוצים, בסדר? ככה יהיה לנו נימוק מושלם לסעיף הקודם. אם יש לנו כאן תיכון, וזה x וזה x, ואנחנו מורידים פה גובה, בסדר? מה השטח של המשולש הזה? שטח משולש 1 זה, ושטח משולש 2. שמים לב? x כפול h חלקי 2, וגם כאן x כפול h חלקי 2. שמתם לב, הגובה הוא אותו דבר. עדן, את עוקבת אחריי? מכאן נובע שתיכון לצלע במשולש מחלק את המשולש לשני שטחים שווים. אוקיי? בזה גם נעזרתי כאן. כרגע אני מתייחס לזה כתכונה. עכשיו אם תשימו לב, וכאן אני אעביר אנך כלשהו, נקרא לו h, נכון? טוב, נעביר אנך gh. מה קורה כאן עם הלבן והשחור? לבן והכהה, הלבן והכהה. אני חושב שזה שתי חצאים שווים. גם שטחים שווים. אז אנחנו כותבים גם כאן במלבן A, לא A, סליחה. BCFE השטח הלבן שווה לשטח הכהה. אז מה קיבלנו סך הכל? השטח הלבן בסך הכל שווה לשטח הכהה, נכון? ולכן השטח לא עונה לתנאי הקבלן. אם זה לא, אז לא חייב לנמק, לא? למה? אם עניתם לא, האם אפשר זה? בסדר, אבל איך הגענו לזה שזה לא? הראיתי לכם כבר את ההסבר, בסדר? אם עניתם לא, האם אפשר לשנות את היחס BG ל-GC כך שהתנאים של הקבלן יתמלאו? אורן, אני משעמם אותך, את נרדמת? זה משנה בכלל, שימו לב, בגלל זה הראיתי לכם את כל הדרך. כותבים, לא ניתן נכון. לשנות את היחס כדי שהשטח יתאים. בכל מקרה, השטח הלבן שווה לשטח הכהה. לפי ההסבר מעלה. זהו. אם נהניתם מהסרטונים, אז אני אודה לכם מאוד אם גם תגיבו בתחתית כל סרטון כשתעשו חזרה. גם תספרו לחברים שלכם, אתם יכולים לשתף את האתר לחברים. אתם יכולים לשתף אגב ביוטיוב את הסרטונים לחברים גם כן. אם לא לחצתם לייק אז אנחנו נבדוק את זה אחר כך. שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך, לכם יש מבחן מעבר אז שיהיה לכם בהצלחה, אנחנו חוזרים על המבחנים
לטובת הנושא הזה. ונשמח כמו תמיד אם תספרו למורים שלכם שאתם נעזרים באתר, ובהמשך נשמח עוד יותר לראות אתכם ברשימת המנויים לאתר שלנו. שיהיה לכם בהצלחה בכל מבחן בהמשך, להתראות.